הפרברים המזרחיים של דמשק. כאן עדיין לא שמעו על הפסקת האש שהוכרז עליה אתמול במועצת הביטחון בניו יורק. אנו הדנה, אנו הדנה, וטיירן ארבע חמש טיירת, שיש תטלע, שי מרוחי, ותנין תלתי מיג, ודרב שגל עד ג'בהת, שו הלדנה היי? About 300 missiles were dropped on Duma City. We start this morning with massacre. אבו אחמד הוא פעיל אופוזיציה מקומי, ובשיחה עם חדשות כאן הוא מספר על הזוועות שראו עיניו בימים האחרונים. גם הוא, כמו אחרים, משתמש במילה שואה כדי לתאר את מה שקורה באלרוטה. אנחנו נסתכל מוסטלח הולוקוסט לתזכיר العالم يعني بتجربة هو قد مر بها ويعني انتهى من الدكتاتور الذي قام بها والآن يتكرر الدكتاتور يتكرر الآن شخص هتلر في بشار الأسد الذي يقوم بحرق الشعب السوري ومحاصرته نحن الآن محاصرون مثل ما يعني تماما كحصار أوشفيتس החלטת מועצת הביטחון מאמש קובעת כי הצדדים יפסיקו לאלתר את הפעולות האלימות למשך חודש ימים כדי לאפשר הכנסת סיוע הומניטרי לאזרחים הנצורים. בוושינגטון שווים ומאשימים את רוסיה בניסיון לטרפד עד הרגע האחרון את ההבנות שהושגו. The United States wants nothing more than to see the ceasefire in this resolution implemented immediately across the country. ובעוד במועצת הביטחון ממשיכים להתווכח, גם אם הפסקת האש תוביל להפחתה מסוימת בהפצצות, המצב ההומניטרי ממזרח לדמשק ממשיך להידרדר. الناس تعيش الان في الاقبيه وفي بعض الملاجئ التي حفرتها وفي مختبئين في منازلها مشققه بسبب القصف الكثيف נוסף על האמריקנים והרוסים, גם איראן ממשיכה להפעיל את השפעתה בסוריה, מחשש שהפסקת האש תפגע באינטרסים שלה. והרמטכ"ל האיראני מבטיח היום שבקרוב תושלם המלאכה. בתאקיד לן תתמכן הדואר אל-גרבייה מן אל-אסטמרר בחימאת אל-ג'מאעת אל-ארהאביה. על כל חאל, תחריר ג'מיע אל-אראדי אל-סוריה סיחסר פי גדון אשהר, וסיעוד אל-אמן ואל-אסתיקרר אלא אל-שעב אל-סורי. בחודש הבא ימלאו 7 שנים למלחמת האזרחים בסוריה, וסופה היום נראה רחוק מתמיד.